עכשיו, פה יש לגבי אינטרסים. עכשיו תמשיכי. והאינטרס השקרי הראשון... של האדם בתהליך חיפוש האמת שלו. כי תקשיבו, תקשיבו, יש בעיקרון הרבה אינטרסים שבן אדם מחפש את האמת, יש לו מלא אינטרסים. אבל מה האינטרס הכי חזק? הוא הרצון של האדם להישאר קיים. הבנתם את השאלה? כי יש הרבה אינטרסים שאתה מחפש את האמת, אבל יש אינטרס שיש אותו לכולם, ואף אחד לא יודע שיש לו את האינטרס הזה. ופה אני כותב מה האינטרס הראשון, במקום שתלך לחפש מה האינטרס שלי, מה מניע אותי, מה מניע אותי, במה אני משוחד, מה אני מעדיף, מה פה, מה שם. אני אומר לך מה האינטרס הראשון. זה לא מה שאמרת לך להיות מצחיק? מה? להיות חייב זה להיות מצחיק, לא? זה דומה לזה, כן. תסתכלו. באינטרס השקרי הראשון של האדם, תקרי, כן? הוא הרצון של האדם. הוא הרצון של האדם? להישאר חייב, כישות שנפרדת מכל שאר הישויות. את בסופו של דבר, לא מוכ... כמו כל אחד, לא מוכן לוותר על זה שהוא קיים בשונה ממשהו אחר. יש לך משהו לא באהבת יחידה, זה... אה? אבל זה לא אני אמיתי שרוצה את הנפרדות של להיות קיים, לא? אני... עוד פעם. זה לא האני האמיתי, נכון. שרוצה להיות קיים. אבל האני האמיתי גם לא מחפש את האמת, כי הוא כבר האמת. למה? אני אמיתי רוצה את קיימת הנפרדות, וכן רוצה להיות קיימת. רק שאתה מגלה את זה אחרי זה. תחכה, חכה אתה. מה, תסבירי. שאני אמיתי, שאני... לא רוצה להיות קיים ונפרד. יש לך אותו שרוצה את ה... עוד פעם. יש לך שני אני. יש את אלוהים ויש אותך. את השקר. יש את האני שחולם את החלום, שזה אלוהים, ויש אותה עכשיו בתוך החלום. עד כאן הבנו? עכשיו, האני שנמצא מחוץ לחלום, שאצלו הכל אחד, הוא לא מחפש את האמת בכלל, אצלו הכל אחד. אין לו אינטרס, והוא לא מחפש. הוא לא מחפש את האמת, ולא אכפת לו מהאמת, כי הוא באמת, הוא האחד, הוא אלוהים. הוא לא צריך, אם אתה אלוהים, לא אכפת לך מהאמת, לא אכפת לי מהאמת. אני אלוהים עושה מה שאני רוצה. אבל האני שלך שבתוך החלום, האני שלך שפה, הוא לא רוצה לגלות שהוא אלוהים. למה? כי אם הוא יגלה שהוא אלוהים, הוא לא יהיה יותר קיים. אבל מה זאת אומרת? אבל אם אני אגלה שאני אלוהים והכל אחד, אז מה איתי? איפה אני הנפרד? איפה נעלמתי? הייחודיות שלי. איפה הייחודיות שלי? יפה, בדיוק. עכשיו, את לא קולטת שאם תהיה אלוהים, זה הכי ייחודי. נכון. אבל כרגע יש דבר ייחודי, בזה שאת בנפרדות, ואת אומרת, כן, אבל אם אני אגלה שאני אלוהים, אז מה, אז אני לא יותר טובה מאף אחד אחר? יש לך בראש את ה... כאילו, את חייבת שיהיה נפרדות, חייבת נפרדות. אז מה זה שבטוחי שנגיד לא רוצה את הנפרדות? אני משקרת את עצמי? שנייה, אני אסביר לך. יש את העני העליון שלך שהוא הכל טוב לו, לא מחפש שום דבר. עכשיו, יש את העני בתוכך שיש לו שני אינטרסים. מצד אחד הוא סובל מכך שהוא נפרד, אבל מצד שני הוא רוצה את זה שהוא נפרד. אתה הבנת? שניהם קיימים. גם הוא רוצה, גם אם אס לו מזה שהוא נפרד, כי הוא סובל, אבל גם מצד שני הוא רוצה את זה כי יש לו גאווה, כי יש לו אגו, יש לו את הקיום. תסבירי. התשובה היא שאלה נכונה, וגם התשובה נכונה. יש את האני הגבוה, זה שחולם, והוא מרוצה מעצמו, אין לו בעיות. אבל יש את האני הנמוך, יש לו שני כוחות. אחד גם רוצה להיות קיים, וגם אחד... קיים כנפרד. כנפרד. כי הוא תמיד יהיה קיים, הוא יכול להיות קיים כאלוהים, אבל הוא לא רוצה, אבל הוא רוצה להיות קיים כנפרד. ויש כוח שרוצה, כבר אני מאס לו מהקיום של הנפרדות, אז הוא לא רוצה. יפה. והאינטרס השקרי, אבל שתשימו לב... כשהוא לא רוצה להתפרד, פשוט רוצה להתחבר לשורש שלו. הוא גם רוצה להתחבר לשורש, והוא גם רוצה להישאר פה. אם היית רוצה רק להתחבר, עכשיו בואו תסתכלו. והאינטרס השקרי הראשון, מה הכוונה הראשון? הראשון הכוונה הבסיסי ביותר. האינטרס הבסיסי ביותר שלך. הוא השקר הראשון שלנו בשים עוד הרבה שקרים. בדיוק, בדיוק. הכל זה רק כדי להסתיר אותו. כן. הוא ייתן לך לגלות עליו הכל חוץ מהאינטרס הבסיסי. אתה לא מדבר לשאול את האינטרס הזה. עכשיו אני אגיד לכם, ממני לדוגמה. היו לי בחיים הרבה חרדות, וזה בסדר גמור, אבל הייתה פעם אחת שהייתה לי חרדה יותר מכל דבר אחר, החרדה של כל החרדות. מה זה הייתה החרדה? שפחדתי שאני הולך להיעלם לגמרי. כאילו כל החרדות לא משתוות לחרדה שאתה הולך להיעלם. מה זה בעצם חרדה? חרדה אתה מפחד שמשהו יפגע בך, שהקיום שלך ייפגע.
אבל היה לי מצב מסוים שבו כשחיפשתי את האמת, אני הרגשתי שיכול להיות שאני נעלם, זהו, אין יותר, נגמר, זהו, אין, לא היה לו, כאילו, זהו, מחקו אותך לגמרי, לא שאתה תמות, לא שאתה הולך למות, למות זה דבר קטן, אתה מרגיש, אתה, זהו, נגמר, אין יותר. וזה מפחיד של המפחידים, הכי מפחיד, הפחד להיעלם לגמרי. אבל עכשיו אומרים, טוב, מה אתה רוצה? אתה רוצה את האמת? אז יפה, אתה רוצה את האמת, אתה אומר, לא אכפת לי, מה שיהיה, גם אם אני אעלם, זה גם טוב. אתה כל כך רוצה את האמת, מה שיהיה. מה זה יעלם? שהתודעה שלך. מה זה הרגשה הזאת? תפחיד אותי. את צריכה לרצות את האמת בכל מחיר. נכון. אז זאת אומרת, גם עם הפחד הזה, תרכז.